אבא שלי כבר 5 שנים לא איתנו, הכאב בבית מאוד גדול, ואנחנו חייבים את העזרה שלכם. קוראים לי אפרים, אני בן 22, בן למשפחה עם 9 ילדים. לפני כמה שנים, חבר הציע לו להיות שותף בעסק, החבר הזה רימה אותו והם הסתבכו עם השוק השחור. כתוצאה מכך, המצב הגיע לפיקוח נפש ממש. אבא שלי נאלץ לברוח לחול כדי להחזיר את החוב. אנחנו נשארנו כמו יתומים חיים, המצב בבית זה מאוד מאוד קשה, אין שום כסף, אין אוכל. אמא שלי ממש קורסת, אני פונה עליכם ואני מתחנן ומבקש, תעזרו לנו להחזיר את האבא שלנו בבית, שחז ושלום, המשפחה לא יקרוס, לא ברוכניות ולא בגשמיות. אני מברך אתכם שיהיה לכם כל טוב, שתמיד תהיו בצד של הנותנים, שחז ושלום לא תדעו מצרות כלל, ותודה רבה.